כן. בעקבותייך. לפני שאני מראה את הריקוד, אני רוצה להתעכב על צעד אחד שהוא טיפה לא מובהק. זה דווקא החלק האמצעי. הבת מתחילה ברגל ימין, הבן מתחיל ברגל שמאל. תסתכלו פעם אחת. קפיצה, 2, 3, 4, 5 במקום, 6, 7, 8 עם סיכול. הצעד הזה, בדיוק כמו פיה במוזיקה, מציץ מחלונך. בדיוק. אז נשים לב לספירה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ומפה נפרדים 2, 3, 4 סיבוב שלם סיכול סיכול ו-1, 2, 3, 4 תוך כדי התקדמות כך אני מתחיל את החלק השני וכך אני מתחיל למעשה גם את התחלת הריקוד אליי Stop!